יום הולדת היום. כתבה ריקי זקן. יום הולדת היום. יום הולדת כתום. זוהר ופורח. יום הולדת עם ריח. מתוק ושמח, משאלה שולח לירח. יום הולדת עם כוכב, משאלה רוכבת מעליו. אפה אפה, עולה עולה, נוצץ את כולה ליד הירח. יום הולדת ובלון, בורח דרך החלון. יום הולדת היום, ובלון יצא לבשר. אף לא אף, עולה עולה, עד שאיננו נראה. יום הולדת היום, זוהר ופורח, יום הולדת שמח.